הר-סוף הוא אחד היישובים העשירים בישראל, אם לא העשיר שבהם, לא רחוק מהרצליה פיתוח וכפר שמריהו. דווקא לידו, מול אחוזות המיליארדרים, הוקם מאהל אקולוגי. קבוצה של צעירים, כלכלנים, מעצבים, סטודנטים, אנשי הייטק, כאלו שמאסו באורח החיים של העיר, במרדף אחרי הכסף, ביקשו להקים דווקא שם את חייהם מחדש. במשך חודשים הם חיו באידיליה כמעט מושלמת, עד שהעניינים החלו להסתבך. הכתבה של שי גל. בלב השדות הוקם מתחם שמציע חבילת חיים אחרת. ישנים באוהלים, יש מקלחת של מים קרים, השירותים אקולוגיים, ואת האוכל משתדלים לפחות לגדל בערוגות. איזה כתום. זה הגזר הראשון. גזר מהגינה. גזר הבחורים. אתה חי באוהל, אתה מגלה כמה מעט אתה צריך. הם יצרו כאן משהו מאוד פשוט ומאוד לא סטנדרטי. מעין ניסוי חברתי, מקום שהוא כמעט נטול חוקים, ושהדברים בו קורים לאט, כמו בפרק מאוד ארוך של הישרדות. אמרו שהגשם שיגיע ישבור אותם, אבל גם הוא לא שבר. בעצם אמרו עליהם הכל, שהם חתרנים, שהם היפים, בטלנים, חלקם כאלה. אני הולכת החוצה ואני רואה אנשים אפורים. אנשים אפורים, עם מסכנות בפנים, עם דיכאון, הם לא יודעים מי הם, מה הם עושים פה. כאילו מתנהלים במין מרדף אחרי איזשהו אשליה של אושר. המקום הוא סך הכל התגשמות של חלום, זה אוטופיה. אנשים שמחים, אנשים שרים. אבל אתה אומר לי שאוטופיה, אוטופיה לא מחזיקה להרבה זמן, היא לא קיימת המציאות. אוטופיה מחזיקה כל עוד אנשים מסורים לרעיון. אתה יודע מה זה להיות בחירות, להיות בן אדם חופשי? לא להיות עבד יותר? רק דיברת על החירות, הכל קרס. הניסוי החברתי הזה שרד חצי שנה. יש לו מעט מה ללמוד ממנו, אבל גם מהדרך בה נגמר. השבט אמר את דברו.